פרשת בהר, יש לנו את מצוות השמיטה, ויש דבר מאוד מיוחד במצוות השמיטה. התורה ירדה לסוף דעתם של החקלאים, והיא אומרת, איך כתוב בתורה? וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השישית? מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. מה אומר הקדוש ברוך הוא? וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. תסתכלו, לא מצאנו מצווה כזאת, שמה? שבעצם הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לכם שכר לפני שאתם מבצעים את המצווה. הרי המצווה היא בשנה השביעית, ואתה מקבל שכר כבר בשנה השישית. וזה פלא פלאים, למה? משני אופנים. א' כל, קודם כל לא עשיתי את המצווה בכלל. אולי אני גם לא אעשה אותה. איך אני מקבל שכר לפני שאני עושה מצווה? איך בן אדם מקבל משכורת לפני שהוא עושה עבודה? איך זה יכול להיות? אולי בכלל זה לא יתבצע. מה הולך פה? ודבר נוסף, אנחנו יודעים ששכר במצוות, שכר מצווה בעולם הזה, ליקה. אין. אז איך מקבלים שכר בכל זאת? מה הולך פה? אז תקשיבו סיפור. סופר על בעל האוהב ישראל מאפתה, שהוא שמע פעם אחת שיש באחת העיירות, בן אדם שיש לו אכסניה, בעל אכסניה, בעל פאב של פעם, שהיהודים נכנסים אליו, וכל מה שהוא מברך אותם מתקבל. אמר, מה זה? איזה פלא פלאים, אני רוצה ללכת לראות. אז הוא הלך לשבות אצלו, הוא לא אמר לו שהוא האוהב ישראל מאפתה. היה גדול הדור, כולם הכירו אותו, הוא לא הכיר אותו. הלך לשבות אצלו, והוא מסתכל ועוקב אחריו, והוא רואה, רגיל, הכל כרגיל, אין שום הנהגה מיוחדת, שום דבר מיוחד, הכל כרגיל. הוא אומר, מה זה, מה הולך פה? אז איך הוא מברך וזה מתקבל? אז הוא נגלה אליו, אמר לו, תשמע, אני אוהב ישראל מאפתה, או, כבוד הרב, מכילה, אני לא שמתי לב. אמר לו, הכל בסדר, אני רק רוצה לשאול אותך, תגיד לי. אומרים לי אנשים שמגיעים אליך לקבל ברכה, ואתה מברך אותם, ומה שאתה מברך מתקבל, איך זה יכול להיות? אז הוא התחיל לצחוק. אומר לו, כבוד הרב, אני לא בעל ניסים, אבל אני אספר לרב, אני אספר לרב את הסוד. אומר לו, מה הסוד? אומר לו, לפני כמה שנים, האכסניה הזאת לא הייתה כל כך מצליחה. הגעתי כמעט עד לפת לחם. אשתי כבר אמרה לי, אין אוכל לילדים. צא החוצה, תמצא שותף. שותף, הוא שותף בהכנסות, שותף גם בהוצאות. לפחות, גם אם נרוויח חצי, אבל יהיה מישהו שישתתף איתנו בהוצאות. בהתחלה לא שמעתי לה. ואז הגיע מצב שממש הגיעו מים עד נפש, אמרה לי, תשמע, ילדים צועקים ללחם. לך, תביא שותף. אמרתי לעצמי, אני יוצא החוצה. ואמרתי, איזה שותף אני אקח עכשיו? על מי אפשר לסמוך? אמרתי, ריבונו של עולם, תקשיב, אני עושה אותך שותף. אתה שותף איתי. כל מה שנכנס, אני נותן חצי. נכנס 10, אני נותן לך 5. נכנס 100, אני נותן לך 50. מה זה נותן לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא צריך כסף? הכל הולך לצדקה. הקדוש ברוך הוא שמח שעושים. הכל ילך ריבונו של עולם, הנה אני, חצי. זהו, גמרנו, אני ואתה שותפים. הוא נכנס הביתה מבסוט, אשתו אומרת לנו, אומרת לו, אל תדאגי, אני מצאתי שותף. הוא לוקח שני קופות צדקה ושם פה. ויום אחרי זה נכנס בן אדם, הכניס כסף, שם חצי פה, חצי פה, חצי פה. הקופה מתחילה להתמלות, וברוך השם אנשים מתחילים להיכנס, ומאז ברכה ושפע, ברכה ושפע, ברכה ושפע. עכשיו, מה זה קשור לזה שהוא מברך אנשים והברכה מתקבלת? הוא שותף. שותף הוא שותף בהכל. מה זה אומר? אם הוא מברך, אז השותף שלו, הקדוש ברוך הוא אומר, זה השותף שלי, הוא מבקש. אז צריך לקיים גם מה שהוא מבקש. אנחנו בשותפות. אז כל מה שאני מבקש, הקדוש ברוך הוא בתור שותף, אני מקיים את החצי שלי, הקדוש ברוך הוא מקיים את החצי שלו. אותו עניין בשנת השמיטה. וכי תאמרו, מה נאכל? אמנם שכר מצווה בעולם הזה לאיכה, אבל שותפות עם הקדוש ברוך הוא איכה. יש, שותפות עם הקדוש ברוך הוא יש. אנחנו לא מבקשים שכר, אנחנו מבקשים להיות שותפים של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאנחנו שותפים של הקדוש ברוך הוא, עושים מה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתם נותנים את חלקכם, ואני עכשיו דואג לחלק שלי, ואני דואג לחלק שלי, ולכן הקדוש ברוך הוא כבר, כמו בשותפות טובה, לפני שמתחילים, הרבה פעמים בשותפות בעסק, לפני שמתחילים לקבל את הכסף, צריך להשקיע, צריך כבר להכניס את היד לכיסים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאג, הנה, אני שותף איתך. אז אני אומר לך, קודם כל, אני נותן לך בשנה השישית לשלוש שנים קדימה. עכשיו אתה לא תעבוד את השדה, לא אתה איתי בשותפות, אין בעיה, חצי חצי. וזה הסוד של שנת השמיטה. הקדוש ברוך הוא אומר, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. בתור שותף אני מחויב. וככה אנחנו רואים את הברכה ואת השפע בשנת השמיטה.